טיפ מעניין שעוזר לשחרר פחד במה, זה להגיע למקום שאתם הולכים לעשות את ההופעה לפני המועד של ההופעה, לא באותו יום, יום נפרד, להרגיש את המקום, קודם כל להכיר את המקום, להרגיש אותו, אם אפשר גם לעלות על הבמה שאין אף אחד, זה מצוין. למה זה? כי בדרך כלל שיש פחד ממשהו, זה פחד מהלא נודע. שיש משהו ולא יודעים בדיוק מה זה, לאן אנחנו הולכים, מה בדיוק יהיה, איך זה ייראה, אז יש פחד, הפחד הוא מהלא נודע. ושיודעים את הכל על הדבר המסוים, הפחד מתכווץ ואפילו מתפוגג לגמרי. זה כאילו אם נגיד עכשיו יש שדה מוקשים פה, ב-100 מטר הקרובים, ואנחנו לא יודעים איפה המוקשים. זה פחד גדול לעבור, ברור. פחד גדול, אתה לא יכול לדעת איפה אתה מתפוצץ. אבל אם בדקנו את זה עם גלאי מוקשים הכי מתקדמים ומיפינו את השטח, ובדיוק רואים פה יש מוקש פה, ועשינו שביל שהוא 100% בטוח, ואם ניסינו, נתנו נגיד לרכב כזה של חבלני משטרה לעבור בשטח הזה ולראות שהוא בטוח, הוא לא מתפוצץ הרכב, אז עכשיו אולי יהיה עדיין קצת פחד, אבל הוא יהיה הרבה הרבה פחות מאשר מקודם לעבור בשטח הזה. למה? כי אנחנו יודעים מה יש שם ומה אין שם. אותו דבר למקומות שאתם מופיעים. אם אתם רוצים לפני הופעה לשחרר פחד במה, הטיפ הזה יכול לעזור, ללכת למקום שבו אתם הולכים לעשות את ההופעה. אם זה מועדון לדוגמה, אז ביום נפרד ללכת למועדון ולראות את הבמה. אם אפשר ללכת אפילו שאין שם הופעה, אז לעלות על הבמה עצמה, להרגיש אותה, לראות איפה נכנס הקהל, איפה הוא יושב, ממש לחוש את כל המקום, ואז שאתם תגיעו למקום הזה ולעשות תופעה, הלחץ והפחד במה ירד פלאים.